דני התחיל לצחוק עליי, ואתמול בערב עשיתי ארוחת ערב וישבתי כבר על המחזות של הנסיעה של היי, בוצה. עושים ברביעי, אבל אני מרצה באחת. כלומר, מרצה, זה יום וחצי שבוע. מי קופץ ראשון? דני, זה לא כלום. בכניסה לא קופץ כלום, אתה יכול לראות. דני אומר, מה זה? איפה יש מערה? כל זה מערה, לא מערה, זה מערה. תסתכלו גם על המבנה שלה. איפה אני שמה? תסתכל לפני שזה נופל. אבן גיר. תגידי, למעלה זה חור דורך? זה חור דורך? כן, אתה לא זוכר, היינו פה. זכר בשביל סנפלינג. טוב, דקת התייחדות. כן, היא אלופה בסנפלינג. איפה היה חור? למעלה? טוב, מי שיש לו שקית ניילון מוזמן לקטוף צ'יפדים, לבשל. אז קודם כל, אם אין לך סבלנות, אז אני לא אגיד. קודם כל, בואו נעשה בזה שנגיד, ברוכים הבאים לארץ אלף המערות. אזור השפלה נקרא ארץ אלף המערות. ולמה זה ארץ אלף המערות? כי בתקופה הערבית הקדומה, כל האזור הזה בעצם נוצר בהם מערות פעמון שחצבו אותם בתקופה הערבית הקדומה, והשתמשו לחומר הזה שחצבו מפה לחומר בנייה. בנו גם הרבה ערים, שאחת מהערים שנבנו מחומר החציבה פה, זאת הייתה העיר רמלה, נבנתה מהחומר חציבה פה. אבל מה מייחד בעצם את האזור הזה? אם אנחנו מסתכלים, וכאן אנחנו יכולים לראות יופי את השכבה, אנחנו רואים שלמעלה יש לנו שכבה שהיא עבה יותר, קשה יותר, ולאט לאט אנחנו מתחילים לראות שמתגלה החומר הלבן. החומר הלבן הזה זה חומר שנקרא קרטון. קרטון זהו סלע משקע ימי. פעם היה פה ים קדום, המדריכות של צה"ל מתחילות תמיד במשפט, פעם היה פה ים. נכון, היה פה ים קדום שבעצם נסוג והציף מספר פעמים, ואז הוא יצר הרבדה של חומר שנוצר החומר הקשה למעלה, והחומר הקשה למעלה